חיילות וחיילים, הקשב! התגייסתם לצה"ל? מזל טוב! אם אתם משרתים בקרבי או בשירות משמעותי אחר, באר שבעי לעולם יהיה באר שבעי. ולכן, בבחירות לרשויות המקומיות, אתם יכולים להצביע ולהשפיע על איך שהבית שלכם ייראה. איך עושים את זה? מאוד פשוט! ב-22 לאוקטובר יום הבחירות הולכים לקלפי בבסיס. מאחורי הפרגוד בוחרים בשני פתקים, האחד לבן והשני צהוב. בואו ניקח לדוגמה את ראש העיר מר רוביק דנילוביץ'. כותבים על הפתק הלבן את האות של הרשימה, ועל הפתק הצהוב אנחנו כותבים את שם ראש העיר המיועד. אני יודע שאתם רוצים לפרגן ולכתוב רק רוביק, או רוביק הגבר, או דלת בנשמה, וכל מיני מחמאות כאלו ואחרות. חכו, פתק כזה הוא פסול, והוא לא עוזר לאף אחד. הקפידו לרשום לפי ההסבר, בלי תוספות ובלי ציורים. רק כך, גם אתם תצביעו ותשפיעו על החיים של כולנו. חיילים עצור! סיסמה! זה קל! באר שבע לא עוצרת! יפה!